כולם, הפעם אני רוצה לדבר על הנושא של פרות קדושות. מה זה אומר פרות קדושות? יש אנשים שמסיבה כזו או אחרת מאמינים שהפרה היא בעל חיים קדוש. וכמובן שלא נדבר עליהם, אלא נדבר על בני אדם חכמים יותר, שגם להם יש פרות קדושות. מה זה פרות קדושות? פרות קדושות פירושו אמונות בכל מיני הנחות יסוד שהאדם מפחד לבדוק את הדברים האלה. זה הדבר הזה קדוש, זה טאבו. על הדבר הזה לא מדברים, את הדבר הזה לא בודקים. ומי שמחפש את האמת באמת, צריך לדעת שבמקום שבו האמת נמצאת, אין דבר כזה פרות קדושות. ולמה? כי מאוד יכול להיות שאותן פרות קדושות שאתה כל כך בטוח שהן קדושות, הן לא יותר מאשר פרות. פרות לכל דבר ועניין. וכמו שאם אתה תראה בן אדם שהולך ברחוב וחושב שפרה זה דבר קדוש, ואתה לא תבין אותו כל כך, אז האדם צריך לדעת שמצד האמת, הפרות הקדושות שלו הן הרבה יותר חמורות מאשר הפרות הקדושות, מה שנקרא פרות קדושות. והרעיון הוא שהאדם צריך לזכור דבר אחד מאוד בסיסי. האמת היא לא מפחדת משאלות. והאמת תמיד קיימת. מה זאת אומרת האמת תמיד קיימת? זאת אומרת, הדבר היחיד בעולם שהוא תמיד יהיה קיים בכל מקרה, זאת האמת. תדע את האמת או לא תדע את האמת. תשקר את האמת או לא תשקר את האמת. תשקר את עצמך או לא תשקר את עצמך. כולם ישקרו את עצמם או כולם יגידו את האמת. זה לא משנה. האמת, המציאות האובייקטיבית, תפיסת המציאות האובייקטיבית תמיד תישאר בכל מקרה. הדבר היחיד בעולם שלא יכול להשתנות, זאת האמת. וכאשר האדם מבין שהאמת היא הדבר היציב היחיד ביותר בעולם, בעצם הוא מבין שאין לו שום סיבה לפחד מלשחוט פרות קדושות. בן אדם צריך לקחת את כל הפרות הקדושות שלו ולהכניס אותם אחת אחת לתוך המשחטה. מה זה אומר לתוך המשחטה? בן אדם צריך לקחת פרה קדושה ולנסות לשחוט אותה. אם תצליח לשחוט אותה, זה אומר שהיא לא קדושה. אם לא תצליח לשחוט אותה, זה אומר שהיא קדושה. מה זאת אומרת? ואני אקצין את זה עוד יותר. כל דבר ודבר בעולם שאפשר להטיל בו ספק, אפילו רק להסתפק אם הוא נכון או לא, הוא לא נכון. זה אומר שאפשר לשחוט אותו. עכשיו אתה יכול להגיד כן, אתה לא יכול לשחוט אותו עד הסוף, כי אם תטיל בו ספק, אנחנו נוכיח לך שהוא אמיתי. אבל זה לא נכון, כי אם אתה יכול להטיל בו ספק אפילו ברמה המחשבתית, אם בתוכך כבן אדם אתה מסוגל להטיל ספק ברמת המחשבה שלך, האם הדבר הזה נכון או לא, זה אומר שהדבר הזה הוא לא באמת מספיק קדוש. וכאשר האדם לוקח את כל הפרות הקדושות שלו ושוחט אותם אחת אחת, בסופו של דבר הוא מגיע לפרה קדושה אחת שהוא לא יכול להטיל בספק. כי בסופו של דבר האדם מגיע לתפיסת מציאות כל כך מדויקת, שהוא לא יכול יותר להטיל בזה ספק. מה זאת אומרת לא יכול יותר להטיל בזה ספק? זאת אומרת שהוא לא מסוגל לחשוב על ההפך, על הצד ההפוך והצד המנוגד של מה שהוא יגיע. זאת אומרת, האדם מגיע למסקנה כלשהי, לתובנה כלשהי, שהוא לא מסוגל בתוכו לחשוב על ההפך, הוא לא מסוגל לחשוב בכלל שיש הפך של הדבר הזה, לא? ויש פה עניין מהותי מאוד שונה, כי מה שקשה להבין אותי, כי בעצם זה דבר שהוא מהותית שונה, כי כל הידיעות שהאדם יודע אותן, זה ידיעות שאפשר לא לדעת אותן. זאת אומרת, האדם נולד, הוא לא יודע את הדברים האלה, פתאום מלמדים אותו איך קוראים לו, מלמדים אותו שיש ככה, מלמדים אותו שיש ככה, כל אדם מלמדים אותו דברים. וכל דבר ודבר שמלמדים את האדם, זה אומר שהאדם יכול לדעת אותו והוא יכול לא לדעת אותו. אבל יש ידיעה אחת שאדם כבר יודע אותה, והוא לא יכול לא לדעת אותה. היא אמנם לא נמצאת בעוצמה גדולה בתוך האדם, אבל בתוך תוכו האדם כבר יודע את האמת. כי אם אתה לא היית יודע כרגע את האמת, זה אומר שזה לא מספיק אמת. כי אם אפשר לא לדעת את האמת, זה אומר שזה לא אמת. כי זה אומר שהאמת תלויה בידיעה שלך. והאמת זה דבר שאי אפשר לא לדעת אותו. האמת זה מה שנקרא מחויב המציאות. הדבר שאי אפשר לחשוב על ההפך שלו. הדבר שאי אפשר לא לחשוב עליו. והרעיון הוא שכדי שהאדם ימצא את אותו מחויב המציאות, הוא צריך לא לפחד לשחוט פרות קדושות. והאדם צריך לדעת שכל הפרות הן לא קדושות. ואם הן קדושות, כשתנסה לשחוט אותן, אתה תראה שאתה לא יכול לשחוט אותן. ומה שאדם צריך לזכור עוד דבר, זה שהאמת יישאר קיימת בכל מקרה. מה זה אומר? זה אומר, כאשר אתה שואל שאלות ואתה בתוכך מפחד שאתה מתרחק מהאמת, אתה לא צריך לפחד. כי אם אתה באמת תחפש את האמת, אתה בסוף תגיע אליה בכל מקרה. זאת אומרת, האמת
לא תשתנה בגלל השאלות שלך. ואם השאלות שלך משנות את האמת, זה אומר שהאמת שלך לא מספיק חזקה. ומי שבאמת יחפש את האמת, בסופו של דבר הוא יגיע לאמת. והפחד של האדם מלשחוט פרות קדושות הוא לא יותר מאשר עבודת אלילים מכל דבר ועניין. מה זה עבודת אלילים? עבודת אלילים פירושו שהאדם לוקח אבן או עץ שאין לה שום כוח, והוא מחליט שזה האלוהים שלו, ועכשיו הדבר הזה יוריד לו גשם, הדבר הזה יעשה אותו בריא, והדבר הזה יש לו כוחות כאלה ואחרים וכולי וכולי. האדם לוקח עץ ואבן, דבר דומם, ואומר שהדבר הזה הוא קדוש. וכמו שעבודת אלילים זה נראה שטות מוחלטת, אותו דבר שאדם לוקח רעיונות ומחליט שהרעיונות האלה הם קדושים, ושעל הדבר הזה יהיה אסור לבדוק אותו, ושאת הדבר הזה אסור לשאול, ושאת הדבר הזה אסור לחקור, זה עבודת אלילים מכל דבר ועניין. כי אדם לוקח דבר שהוא לא מחויב המציאות, דבר שהוא לא מוכרח, והוא מניח שהדבר הזה מוכרח, ואז הוא הופך את הדבר הזה לסוג של אלוהים, ואז עכשיו הוא מפחד לשאול על הדבר הזה שאלות, כי הדבר הזה נחשב אצלו לפרה קדושה. ועבודת אלילים פירושו שאדם מעליל, הופך לאליל דבר שאין לו שום כוח, כי השקר נשאר שקר רק בגלל שהאדם מפחד לשאול שאלות. כי אם האדם ישאל מספיק שאלות, בסופו של דבר כל השקרים יפלו. ומי שרוצה לדעת, האליל הכי גדול בעולם זה השכל של האדם, והפרה הכי קדושה בעולם זה השכל של האדם. כי והלוגיקה, הלוגיקה, מה שנקרא הלוגיקה, השכל האנושי, הוא האליל הכי גדול בעולם. הוא הדבר שאף אחד לא מפקפק בנכונות שלו. זאת אומרת, בן אדם מסתכל ימינה, מסתכל שמאלה, אומר זה צד ימין, זה צד שמאל, לא יכול להיות שהם נמצאים באותו מקום. למה? כי אני לא מסוגל לחשוב על זה בכלל. זאת אומרת, האדם מניח, ומי שלא הבין אותי עכשיו, לגבי מה שאמרתי, זה עוד יותר מראה שהוא בכלל לא מסוגל להכיל בתוכו, או להביא לרמת המודעות שלו את ההפך של מה שהוא יודע. מה שאני בא להגיד, שהאדם פשוט יצא מנקודת הנחה בסיסית, שמה שהשכל שלו אומר לו זה נכון. זאת נקודת הנחה, והאמת היא שהשכל של האדם הוא פרה קדושה לכל דבר בעניין. עכשיו, אני לא אומר שהשכל של האדם לא צודק. בשום שלב אני לא אומר שהשכל של האדם לא צודק. אני רק אומר שהשכל של האדם הוא לא פרה קדושה. ומי שלא יפחד לשחוט את הפרה הקדושה של השכל, דהיינו, מי שלא יפחד לשאול את עצמו מי אומר שהשכל עצמו צודק, ומי אומר שתפיסת המציאות עצמה העצמית של האדם, מי אומר שתפיסת המציאות עצמה היא נכונה, בסופו של דבר הוא יגיע לאמת האמיתית שהיא מכילה בתוכה גם את השכל, כי גם השכל יש בו דברים נכונים. אבל פה בעצם מה שחידשנו, שהפרה הקדושה ביותר לבני האדם בעולם, האליל הגדול ביותר בכל העולם כולו, וזה האליל שבו מאמינים כל האנשים בעולם, גם האנשים שמאמינים בדת כזו, וגם אנשים שמאמינים בדת אחרת, וגם אנשים שרוצחים אחד את השני על רקע דתי, כולם מאמינים באותו אליל, והאליל הוא השכל האנושי. כולם בטוחים שמה שהשכל אומר זה נכון. אם הלוגיקה אומרת ככה, זה נכון. כולם מבססים את כל החיים שלהם על מגבלות התפיסה האנושית. ומי שרוצה לחפש את האמת צריך להפסיק להיות עובד אלילים, ולהפסיק להיות עובד אלילים פירושו לא לפחד לשחוט פרות קדושות. בן אדם צריך לקחת את כל מה שהוא יודע ולבדוק דבר דבר, ועל כל דבר ולדבר לשאול מי אמר, אולי ההפך הוא הנכון. על כל דבר, מי אמר שזה ככה ולא אחרת? מה הסיבה שזה ככה ולא אחרת? האם הדבר הזה מחויב שהוא ככה, או שתאורטית יכול להיות שהוא אחרת? והאדם אסור לו לפחד לשחוט פרות קדושות, ומי שלא יפחד לשחוט פרות קדושות, בסופו של דבר הוא יגלה את האליל האמיתי, והאליל האמיתי זאת האמת. כי האמת היא יציבה, ואותה אי אפשר להטעות. וכשבן אדם נמצא בנקודת אמת, הוא לא מפחד משום שאלה, כי האמת מעודדת אותך לשאול שאלות. אדרבה, תשאל ותכיר את האמת. השקר אומר לך, אל תשאל, את זה אסור לשאול, את זה אסור לבדוק, מה פתאום, איך זה יכול להיות, זה לא ייתכן. כל מיני מנסה להפחיד את האדם בכל מיני הפחדות. ולכן גם כן האדם סובל, כי האדם נמצא בגן עדן, ובגלל שהוא לא בודק, כי הוא מניח הנחות, אז הוא אומר, מה זאת אומרת? זה גיהנום, זה טוב וזה רע. אבל הוא לא קולט שזה שהשכל אומר, זה טוב וזה רע. זה לא מחויב, זה רק אפשרי. אבל יכול להיות זה בכלל ישות אחת. בשורה התחתונה, האדם צריך לקחת את כל הפרות הקדושות אחת אחת ולהכניס אותן למשחטה אחת אחת, והפרה שתישאר אחרונה במשחטה היא הפרה הקדושה באמת, והיא מחויבת המציאות. ושיהיה לכולם יום של פרות קדושות באמת, אבל באמת, באמת פירושו שכמה שתשחט אותם לא תצליח לשחוט אותם, אפילו לא ברמה התיאורטית. בקיצור, שיהיה לכולם יום טוב באמת. תודה.